תודה רבה. כבוד נשיא המדינה רובי ריבלין, שר המדע והטכנולוגיה יזהר שי, משפחה וחברים יקרים, אני מקבל על עצמי את השליחות שלך, כבוד הנשיא. בעוד שנה תהיה לנו הזדמנות להשתתף במסע לתחנת החלל הבינלאומית. מסע מרתק אל טכנולוגיה, מדע, חינוך ורוח אדם. כבר עכשיו אנחנו מרגישים את התלהבות הקהילה המדעית, המדריכים והילדים מהצוהר שנפתח להם